אבא שומע? כן. עכשיו כשיש לי קצת כסף, אולי אני אפתח חשבון בנק. זה חשבון בנק. תעלה סטורי כמו ילד רגיל. מה? למה? תאמין בו. הילד רוצה להיות עצמאי כלכלית, להרוויח הרבה כסף, כדי שיום אחד הוא יוכל אולי לקנות אבטיח. יקר. המוח שלו לא מפסיק לעבוד. הוא ממציא כרגע כובע ים, שכשאתה מוריד אותו השיער נראה מדהים. מה? או שהוא חושב, למה הרובד של הבריכה עובד רק פעם ביום? מה? שיעשה עוד דברים. ארתם כוסת נטילון. סליחה? הילד מבין מה אנשים צריכים. כמו משקפת, שנכנסים איתה למתחות ורואים את כל הפרלמנט לבושים. איפה הלכת, גברת? גברת. אני רק חשבתי לפתוח חשבון בנק בדיסקונט כי חברים שלי שם. הם עוזרים להתנהל עם הכסף, לחסוך. אבל האמת שהמשקפת, אם נשתמש ב-AI... ששש, לא פה, שותף שלי. אנחנו לא לבד. אני הולך. עברתם את גיל 14? אנחנו בדיסקונט נדאג לכם לחבילת ההטבות הכי שווה ונלווה אתכם בדרך לעצמאות כלכלית. דיסקונט, מאמינים בך יותר.